ראיסי, למה עכשיו התרסקת? היית חייב לי 7 שקל על פחית, יא חתיכת חמור גרם. איך מי ישלם לי על הפחית קולה? אינשאללה בעזרת השם גם חומני בדרך וחיימני וכל הפרסים האלה, שאלוהים ישרוף אתכם, אמן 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 אמן. חבל על הדלק יא קמסנים, אמרתי לכם תשימו עוד קצת דלק במטוס, טיפשים. יופי, ברוך השם. יחזיר לי את החום של הקוקה קולה. תהיה מנוחתך גן החיות התנ"כי, יא פרסי מגעיל.